אתה יצרת לי פה משפחה, יצרת לי מקום של שייכות. נתת לי בית אוהב להיות בו, להרגיש ממש בסדר עם זה שאני לא מושלמת, עם זה שאני לא יודע את הכל, עם זה שיש לי מה ללמוד מאנשים צעירים כמוך. וזה באמת עושה שינוי והבדל גדול בחיים שלי, ואני בטוחה של החיים שלכם. אני לא מהקבועים, אבל אני נורא נהנית להגיע. קבוצה מאוד מקורית, מאוד משחררת, מאוד כיפית. נוגעת באמת ללב, כמו השם שלה, וכיף לי ונחמד להיות בזה. נהדר, הוא מנסה להורות לנו, ללמד אותנו, לחיות עם עצמנו, עם הפנים של עצמנו, וזה נהדר. זה חתיכת פנים של חיים. זאת אומרת, להסתכל לחיים נקי, בלי כיסוי המסך. גם המון חיבור אנושי, המון חום אנושי, זה ממש סוג של קהילה כבר, של אנשים שמחוברים, כיף לי להיות שם. הקצווי הלב זו קבוצה של, שמלמדת חופש, שמלמדת לשים בצד את הדברים הקשים, מלמדת לקחת את הדברים החדשים, להסתכל על הדברים הטובים, לפתח את הדברים הטובים, להיות מאוד חיובי. מה שהיה היה לא יחזור אם לא נרצה שהוא יחזור, ואנחנו רק מסתכלים קדימה דרך מבט של עיניים של אחרים, דרך שיחה עם אחרים, אם זה במדבר ואם זה בריכוז, אם זה יד ביד בכל הזדמנות, ואם זה קבלות שבת מדהימות, ואם זה בכל הזדמנות שנפגשים. פתאום הלב נפתח לאנשים שראינו פעם אחת, כאילו שאנחנו מכירים אותם המון זמן. הכיף הזה נותן את התקווה שהכל, הכל אפשרי. הזדמנות לחיים, הזדמנות לשמחת חיים. הזדמנות לאהבה ולנתינה אינסופית. קצווי הלב זה כשהלב זז, שכולם ביחד, בום, בום, כזה כיף, לב אל לב. פייס, ואת האינספיריישן לעשות את הדברים שאני מאוד אוהבת לעשות, אז זה נותן לי את המרחב הזה. אני אכנס בפנים, ליהנות, להוציא את השמחה שלי. וואו, זה ללא מילים, זה ריקוד. לא מדברים במקצבי הלב, רוקדים. זה להתחבר ללב. זה לרקוד מתוך ההקשבה. זה להשתחרר. זה לתת לרגשות לבטא את עצמם.